אוי? אוי? אוי, זה יפה. חמוד ובצק. בלי הנחות, בבקשה. אני? אני נאנחתי? רגע. הנה, נעזור לו לצאת עם זה. זה בצק לסוגבניות. לבססך. למה? לבססך. כן? רציתי לדעת. הידיים שלך נקיות? כן. אם מישהו רוצה באמת לנסות לגלגל, אז צריך לחוץ ידיים ואפשר, אבל שמים, כדי שהוא לא ידבק, שמים קמח. אבל זה בגלל שהקמח אחר כך בתוך השמן הוא לא טוב, הוא נשרף. אז רצוי כמה שפחות לקמח. הבנת? כן. אז מחר כשאתה תעשה... מחר אני אעשה? אוי. עכשיו אני צריכה לחלק את זה לכדורים של 50 גרם. אז הכי פשוט זה קודם לחתוך את הכל, כל פעם לחצי, פחות או יותר.